בלילות לא ישני כבר שבועות, כי לאלעד יש בר מצווה, והעולם בהטרפה. כן, זה אלעד כל בוקר כשהוא קם, יש לו שיער קצת משוגע. הוא לא ילך אל הספר, ויסתובב רק עם קצר. כך הוא יוצא, אם ירצה, הוא יארגן לחבר'ה יציאה, עם אופניים או עם אוטובוס, לברלין פיצה סרט בלי היסוס. הוא המג'יניק של המשפחה, שולט על אדר ביד בטוחה. במצווה האחרונה של אדר, שלקורונה וגם מלחמה, מה עוד נשאר? אם תרצו, הוא בשמחה בא לכל פעילות, הוא גם מכין את הקהות, וכשצריך הוא במזכירות. יזם צמרת הוא חבר, חכם מצחיק תמיד עוזר, הוא בא בזמן לא מאחר, אם לא עונים לו הוא לא מוותר, הוא אחלה גבר. הוא אוהב, לכדורסל נותן את כל הלב, כשהוא לוקח את הכדור, יהיה פה סל וזה ברור. לה לה לה, לה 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 לה. לעולם הוא אחלה גבר, זה יודעים כולם, עם אור בלב, חיוך לעד, מזל טוב אוהבים אותך, אותך אלעד, אותך אלעד. יווארדיקה, איזה ילד מלך, אלעד, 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 אלעד. יווארדיקה, איזה אחלה גבר אלעד.